לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים איתכם, שוב יגע מיגל סמטו! דמלת! ואנחנו ממשיכים עם העונה החדשה, בקוגן אבולושן, המון תודה לחברת דיאמון צעצועים! אחרי ששלחו לנו את ה-Battle Strike Pack המטורף הזה שמכיל בפנים 1, 2, 3, 4, 5, 6 פריטים שונים, אומרים לנו תכלס 5 בדיוק, 1 גאוגן, יש לנו בקוקו 6 ו-9 קלפים חברים, אנחנו כבר יודעים איך לפתוח את הדבר הזה יחסית מהר. עושים כזה דבר, הופה! ואחד פה, ואחד פה. זהו. החלק הכי כיף. אה, קודם כל הנה שני הקלפים. אוקיי, והנה... שוח! אה, זה משכת בקרטון פה בפלסטיק, יפה. יאללה, בואו נפתח את הקלפים, בואו נראה מה יש לנו כאן. זה קובייה? זה גאוגן, איתי. וואו. כן, הם באים בצורות שלנו, אם אתה זוכר. הגאוגן פה, לא? לא, זה גאוגן, הקובייה. ולפני זה זה היה קיפוד או whatever. אוקיי, אז יש לנו פה בקו קורס. פלוס 600, יש לנו פלוס 500, פלוס 250, פלוס 300, פלוס 300, פלוס 300. הכל פה חיובי. כן, הכל פה פלוסים. אוקיי, ועכשיו אנחנו, טוב, אנחנו כבר מכירים את המסמך ידה, בואו נעבור על הקלפים, אז זה הקלפים המגנטיים הגדולים שלנו. וואו, שלושה כאלה. פה דברים, וואי, איזה נקרא טורס? אני כבר לא זוכר את השמות האלה. לא, טורס זה מפוקימון. אה, וואלה, טוב, you know better. יש לנו עוד סוג של עכביש, זה מגניב. זה קלפים מאוד מיוחדים. זה עכביש, זה לא זה שמקבלים בקופסאות? אני אסמוך עליך. ומבחינת הקלפים, רגע בוא נפריד את האדומים, שזה הפעולות מה-characters, אז ישנו Hydrus, ישנו Blitzfox וישנו Platinum Nilius. אוקיי, Platinum Nilius זה המתכת. אוקיי? והפעולות שיש לנו פה, יש לנו פה את ה-Nano Scorcher, Nano Riptide, שזה החבר'ה הקטנים שמצטרפים מלמעלה, ו-Titan King, שזה בעצם הגאוגן שלנו. כן, תכף אנחנו נזכיר אותם עוד פעם בשמות שלהם כשנתחיל לפתוח. נתחיל מההיידרוס, שזה משהו דומה מאוד לאריה. נראה לי היה לנו אותו. אני חושב שכאילו 100% היה לנו אותו, אפילו בין הבקוגנים הראשונים שעשינו, אבל פשוט נראה קצת שונה. אוקיי, זה לא היה אותו דבר. כל עונה הדברים משתנים. לגמרי, הם אפילו נשארים כאילו עם אותו. זה כמו שכך בייבלייד, זאת אומרת, יש לך את אותו הוולקרי, אבל הוא שונה כל פעם ועם אותו קונספט. אז יש לו קודם כל תופרים מאוד מגניבים על הרגליים, צבועים בכסוף, יש לו מגן זהב על הראש ורעמה כזאת, כמו של אריה. כל החלק הזה נפתח, קצת מזכיר לי את הקוברה, אוקיי? שזה נפתח בצורה כזאת, ויש לו גם זנב שנפתח ברגליים. הסגירה שלו נראית די פשוטה, את האמת, רק חשוב להקפיד לסגור את הראש, את הרגליים, זהו. ואז זה פשוט נסגר מהצד הזה, ויש לו כדור. יפה מאוד. הלאה! וואו! עכשיו הוא מזכיר לי, איך קוראים לחיה הזאת עם הרבה זנבות? היה את זה בטינבול. קיצוני? קיצוני, בדיוק. אני חושב שזה הרעיון, יש לזה הרבה כאילו זנבות, זה שועל, סוג של. השם שלו, אם אנחנו רוצים כבר יותר לדייק, זה נקרא בליץ'פוקס. אוקיי, ויש לו באמת את כל הזנבות האלה. גם הפירוט עליו מדהים, הצביעות הצהובות האלה על הירוק של הכפות רגליים והאוזניים שלו, זה מאוד יפה, רואים פה את העיניים, רואים צביעה של אדום על הירוק. כן, הסגירה, כן, הסגירה די מוכרת לנו, אוקיי? הרעיון לפחות מאחוריה, סוגרים את החלק העליון וסוגרים את זה. בבקשה. או! הגענו לחלקים העוד יותר מגניבים, שזה הפלטינום ניליוס שלנו. אוקיי, בואו נפתח אותו. הוא כמובן עם מתכת, אז אנחנו מצפים למשהו מאוד מאוד... וואו, אפילו לא הוציאו את זה כבר. מרגישים שזה לא פשוט. צא! וואו. הצלחנו בסוף. הוא יותר כבד מהקודם? אני חושב שבערך אותו משקל, אבל יש פה, כל הגוף שלו, הבסיס שלו, הוא מתחתי. והוא כבד. כן. אז זאת אותה סקסוקת מזכירה למה שיש בבייבלייד. עם הראשים. שלושה ראשים, כן. היה לנו מאוד... היה לנו אותו לא בבייבלייד. אבל זה אותו דבר, נכון? כי את הסגירה, רק הבאדי עצמו, הגוף הוא ממתכת. כן. הוא יפה כמובן, הפה שלו ככה פתוח, מאוד מאוד מגניב, והסגירה, יאללה בואו ננסה. הראש כמובן, סגרנו את החלק הזה ונשאר לסגור את הכנפיים. וואו. די בקלות.
אוקיי, בואו נמשיך לגיאוגן הגדול והמפלצתי הזה, הוא מרובע. יש פה פלסטיקים שצבועים כמו מתכת, אני לא חושב שזה מתכת, אכן זה פלסטיק, אבל הוא נראה מאוד מאוד מתכתי. יש לו פה ראש על קפיץ ידיים. הכל זה ממש קל. ממש סוס, כן? טייטן קינג, מלך הטיטנים, או המלך הטיטן, אוקיי? אוקיי, הסגירה נראה לי אינטואיטיבית, הפואנטה פה זה פשוט לסגור את הידיים אחורה. אוקיי, ואז הראש יורד ככה בקלות, וזה ננעל, ויש לנו קובייה מקדימה. יפ. אפשר לדעת אפילו איפה הראש. איפה הראש, כן, זה מגניב איך הם עשו את זה. ועכשיו הקטנטלים שלנו, אוקיי, אחד מהם זה סוג של נחש. בואו נראה. אוקיי, אז יש לנו את הבחור הוורוד. יש פה דברים שנפתחים עוד. הנה, זה מתארך. אוקיי, תסתכל. הנה. זה נפתח יותר אפילו ממה שזה באריזה. אוקיי, זה הנאנו ריפטייד. אוקיי, שזה סוג של ריפטייד, סוג של סוג של זוחל כזה. יש פה גם ציור קצת על הראש. אוקיי, מגניב. אוקיי, גם אותו אפשר להלביש אם אנחנו נפתח את הזנב. תסתכל את הזנב נפתח. אתה רואה? כן. ואיפה הלבשה שלו? זה מה שאני מחפש, הזנב? הזנב? לא נראה לי. או שהוא לא מתלבש כמו אחרים, או שהוא מתלבש בצורה אחרת. הנה, הגרון, לא? הגרון? לא, הגרון הוא חלק מהציר. אוקיי, אני לא רואה איך הוא מתלבש, אם אתם יודעים, תספרו לי. כל מקום הוא נסגר די, נראה לי. את הזנב נחזיר למקום. כל הדבר הזה נסגר פנימה ויש לו כדור יפה. ולגבי הבחור הצהוב שלנו, זה הקרב, יפה, ורואים את זה היטב בזכות הצוותות הענקיות שיש לו. אני יודע איך מלבישים אותו בצבא. הוא נקרא נאנו סקורצ'ר. בצבא. תראה לי. כן, פה אנחנו רואים בבירור שאם אנחנו נרים את הראש שלו, או נוריד יותר נכון את הראש שלו בדיוק בצורה כזאת, אז אפשר להלביש אותו על הבקוגן שלכם. כן, אני ראיתי הכנפיים האלה, יותר נכון, הצוותות האלה נפתחות די בקלות. אוקיי, והסגירה. מצאתי. יפה, אז היה פה. הגרון נפתח, הנה, אז איתה גם מצא איך מלבישים אותו. מגניב, הוא יושב סוג של הפוף כזה. הוא אפשר להלביש אותם גם על ה... על הכל. כל מקום שיש את החור הזה. בהחלט, אז בואו נסגור גם את הבחור הזה. וזה הולך לכיוון, ככה. ו... הצוותות, וואי, פה עם הצוותות צריך לדעת איך עושים, כי זה על כדור. בגלל זה משתחרר גם בקלות. ככה, ככה, וככה. וואו, איזה כדור יפה. טוב, חוץ מהקטנים אנחנו יכולים לפתוח את הגדולים בצורה מגנטית, אז זה מה שאנחנו נעשה. אתה לוקח את זה ואת המתכת. סבבה. כן, תן לי את המתכת, אל תתבייש. יאללה, אני שם את הקלף פה, קודם כל אני זורק את הגיאוגן, איפה הצד הלמטה שלו? הנה, אני משער שזה אחד מזה, בוא נראה. לא? לא. כן. וואו. איך הוא נפתח יפה, אה חברים? נכון, ועכשיו אתה איתי? אז אותי עם הזנבות. מה? הקיצונה. תוכח. תורי, יאללה, זה מתכת, זה קשה לי. הייתי קרוב מאוד. אני פותחת כולם. שרפרת במקום, קח את שלך, בוא תן לי. כמעט. אני לימדתי אותך את השיטה, אתה לא משתמש בה. אני משתמש בכל מה שצריך, טוב, אני מנסה אותו עכשיו. יאללה. כמעט. אתה יודע מה? בואו נשים את הקטנים יותר. אולי יש שם קצת יותר מגנט, אני רוצה לנסות עליו. הוא גם יותר קרוב, בואו. לא. יאללה, שחרר. פתח! אבל הוא לא נפתח! זה לא... אני ארבה קצת. יש! גם אתה. אחרון חביב, בוא נעשה לך מקום. You can do it! אנחנו גרועים איתי. טוב חברים, ספרו לנו בתגובות מה אתם חושבים על הבקוגנים האלה ואיזה בקוגן אתם הייתם בוחרים. בשבוע הבא יהיה לנו בקוגן הפתעה בתוך טין, אוקיי? זה הולך להיות מעניין, אז יש לי מה לצפות חברים. אם אהבתם את הסקירה שלנו כמובן שימו לייק, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא שומעים איזה בקוגן בחרתם, צפו את הכל. כאן אתכם יגאל מיגאל סמט טויז. מתאמן! תודה שאתם איתנו! ונפגש! בסיקור! הבא! ביי! איזה משפט חשבתי? אני אתגלגל לכם ככה, 9
אין כזה דבר, שש. אה, קצר. שש בש.